השנה יוצא ראש חודש ניסן ביום שבת קודש, והשאלה היא האם מותר לבאר ברכת אילנות ביום שבת. להלכה או למעשה כתבו הפוסקים שאין איסור לברך ברכת אילנות בשבת. החשש שכמה מהפוסקים העלו שאולי אדם יבוא לקטוף את הפירות או דין בורר בשבת, שהרי לפי המקובלים הוא בורר את הניצוצות, הרב עובדיה זצ"ל בספרו חזון עובדיה דחה את הטענות האלה ופסק שמותר מעיקר הדין לברך ברכת אילנות ביום שבת. אמנם מאיר טוב, אם אפשר לברך בימות החול תבוא עליו ברכה, אבל ציבור שמתאספים יחד בבית הכנסת ויש חשש שמה אם ידחו את הברכה כיוון דידחי ידחי, כלומר כיוון שנדחה ידחה לגמרי, כדאי שיצאו ביום שבת קודש לבאר ברכת אילנות ברוב עם עד רת מלך.